שלום חברים, מתחילים לשחק. בדרך אגב זה חבר שלי שבא אליי לשחק איתי כבר. אני במחשב כאן יותר אוהב מחשב. בדרך אגב יש לו ערוץ, אז תחשמו גם לערוץ שלו, אני נשים קישור בתיאור. סתם. אבל אתם יכולים, תכתבו יובל וג'י, אבל ג'י קטנה. כן, ואז תמצאו את הערוץ שלו, ותבחרו גם אתם שמים לו, כן. זה באנגלית. כן. לא משנה ערוץ בעברית. גם אני אתחיל, זה שבפלסטי של חדש יש לו, אז וגם חבר שלי היה באילת הזאת. והמחירים שם קטנים יותר, אז הוא הסכים לקנות לנו. אבל מהקצב של ההורים שלי, לא מההורים. סטים כאן. טוב? אולי נהפוך לה, אולי נעמור לה. לא, טיפה למעלה איתי. אנחנו עוד שני מוחדים. אנחנו עומדים לעשות משחק טוב. אם אנחנו מצליחים להגיע לטופ 10, כולם נרשמים לערוץ. ואם אנחנו מנצחים, אז... ואם אנחנו מנצחים, הסרטון הזה חייב להגיע ל50 לייקים. לא, תראי. איה! בן אדם. אוי! טוב, יובל. מה טוב? אני מת! מה? זה בן אדם הרג אותך? כן. בן אדם שיש לו את השלטון. איפה הוא? אתה רואה את הצעדים? מת. טוב, בוא תרים אותי. רגע. אני צריך להוריד אותו קודם. נו מה? תוריד גם אותו. נראה לי הולך לך. פאק, נראה לי יש שם בן אדם. לא, אני לא ראיתי צעדים. תברח, איפה הוא? הנה אתה. מת. הולך אליו. אני חושב שם בן אדם. איה. הנה. מה? נגמר לי את השלט על פאק. יופי, קיבלתי את הילד. איזה בכיף. הורג את עצמו, זה נוב! הוא הורג את עצמו! ואני אתחיל. תוריד את הבוסית. הוא לא יכול להוריד את אף אחד. הנה, אני רואה בן אדם. לא נתקע למספר! עומר! הוא מפריץ בי! לא! וואלה, אני ראיתי בן אדם. למרות שאני לא HP, אתה רוצה לי... בדיוק כמו HP. אז קח מדקיט. אני לא הולך להשיג אותה כבר. איפה בן אדם? הנה. אין בן אדם. שם, יש בן אדם, אני ראיתי. אני בא להם, ואני מוגים אותי. מה? קטנים? הנה. הוא בא לפרוץ אותנו. הרגתי. יש לו כדלת שלו. מה, לקחת? כן. טוב. מה, אתה רוצה אותי? אבל לא עכשיו.
הורדתי אותה! טוב, יאללה, נתחיל את ה... קודם כל בוא נוריד את האל בצדדים, הורדתי אחד. יובל, הורגים אותי, אני וואן HP כמעט. גם אני וואן. אני לא רואה את זה. הצילו! קח ביד. אתה רוצה ביד? כן. מאחוריך! הצילו! לא, תוריד אותם במכה. מה גנבו לנו? מה גנבו? לא גנבו כלום. גנבו את המדליה נראה לי. לא, אני לקחתי. אז זה מיתיק שלי. טוב, סלאב נקרא בשלי. אוי, יש שניים כאלה. רוצה סלאב? לא, זה שלי. שלי. שהכל הביאו, אוקיי, טוב. נו די כבר, עכברונים קטנים. פאק, בטעות עשיתי את זה. יש פה אייר. כאן מאוד. אגב, אולי זה פה עם לפנים. כמו שראית, בוא נרוס את זה. הרסתי. מה הרסת? ותעלה עכשיו. איך אומר? בוא נברח. רגע. לא, בוא ניקח קודם את כל הדברים. יש פה שוטגן סגול. לא, יש לי שוטגן יש שוטגן ירוק, אבל אחר. וואו, לא. בוא נברח, חזון עלינו. היית מצלם אותם? כן. כל הכבוד. כמה זמן כבר? אני לא רואה, נראה בסוף הסרטון. קח את זה, זה טוב. מה? לא צריך לנשק אחר בסגול. גם לי יש. טופ 50. כבר אנחנו עושים לי. זכרו את מה שאמרתי. אם אנחנו עושים ווין, הסרטון הזה חייב להגיע ל-200 לייקים, ל-150. כן, 150. ואז אנחנו עושים סרטון רובלוקס. ואם אתם רוצים סרטון רובלוקס, אז אנחנו צריכים להגיע ל-25 לייקים. וגם תכתבו לנו איזה משחק אתם רוצים שנשחק. אם אתם רוצים רובלוקס, תכתבו לנו איזה משחק אתם רוצים שנשחק. אם אתם רוצים ברול סטאר, אני בחוץ. אם אתם רוצים ברול סטאר, אז תפנו אלינו. אנשים! איפה? צעדים יש פה. בוא לא למבורגיני. רגע, יש פה אנשים, בוא נוריד אותם. אוקיי, בתוך הבית. אני לקחת למעלה, אתה מלמטה. אני פה. אני בתוך הבית. הנה! פה! לא, לא מוציתי. אומר. לא! לא! 9 HP! היינו כל כך קרובים. טוב, נגמר הסרטון. ביי.